כאן בסדר יום, מהפוליטיקה של היום לפוליטיקה של פעם. אם אתם שותפים לקריאה בפרקי התנ"ך של מיזם 929, פרק אחד ביום, כך וכך פרקים בשבוע, אז אתם יודעים שאנחנו נמצאים בליבו של ספר שמואל א', מה זה פוליטיקה? אבל שם זה פוליטיקה עם דם, זה לא כמו אצלנו. נגיד שלום לדוקטור חיות הדויטש. שלום, בוקר טוב. סופרת ועורכת, ובוקר טוב לעמיחי חסון. עמיחי? בוקר טוב. אהלן, משורר וקולנוען, ושניכם כותבים קבועים ב-929, הגדרתי את זה פוליטיקה, נכון? מה זה? אבל פוליטיקה של מלחמות, של ניופים, של קנאה יוקדת, הפוליטיקה של היום מחבירה לעומת מערכת היחסים בין שאול לדוד. אין בכלל מה להשוות. זה נכון, רק שאותי הרבה פחות מעניינת הפוליטיקה הזאת, יותר מעניינת אותי הפוליטיקה האנושית, הדרמה האנושית. יפה, שקיימת בכל מקום. שקיימת בכל מקום, אבל גם בקשר המתהווה בין אביגי לדוד. אז בואי ספרי לנו, תזכירי איזה פרק, על איזה פרק את מדברת? אנחנו מדברים על פרק כ"ה, שמואל א', פרק כ"ה, ואנחנו מדברים על מיזם מיוחד במינו, שהגברת אביגי נשואה לאיש נבל, שכשמו כן הוא, והיא מכירה את הסחורה שלה, היא מכירה את בעלה, יודעת אם יש לה שם עסק, יודעת שהוא הולך להסתבך עם דוד, והיא הולכת לדוד, היא אומרת לו, תשמע, בוא נארגן את זה ככה, היא באמת עושה מעשה פוליטי. היא באה לה ואומרת, אל תסתבך איתו. היא מונעת אותו מבוב בדמים, כמו שהתנך מנסח, ועל הדרך רומזת לו שהוא מוצא חן בעיניה. זאת אומרת, שיבוא היום, והכל יסתדר, וכל האויבים שלך זה, תזכור אותי. היא אומרת משפט מאוד, אפשר להגיד פמיניסטי, או אפשר להגיד יוזם, כן, יחסית למה שאישה יכולה הייתה, מסתבר שאישה כן הייתה יכולה לעשות דברים כאלה. והיא עומדת לדוד, וזה אחרי שהיא עזרה לו, והוא מברך אותה, ברוכת להשם, ודברים כאלה. והיא עומדת לו את הרמיזות שלה, והוא קולט את הרמז, וכשהכל מסתדר הוא שולח קורא לה ומתחתן איתה. שזה אז... פשוט, זה באמת מעשה בלתי נתפס מבחינה מוסרית, תסלחו לי. מה זה הדבר הזה? תראי, היא נשואה לאיש נבל. היא רואה אדם עם שאר רוח, עם קסם אישי מדהים, היא רואה, היא פוגשת את דוד המלך. את יודעת, הבנות שרו איכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. הוא דמות קסומה ביותר, והיא רואה אותו, ואחרי שיש לה כזה מין בעל, אז ברור שהיא תיפול ברשתו. לא שהוא פרס רשת, זה קרה באופן טבעי, גם היא הייתה כנראה אישה מיוחדת מאוד, עם שאר רוח שלה, עם אמונה, עם... אז והיא אומרת, והיא מזירה את דוד, אל תשיב לבעלי כגמולו, אל תהיה רוצח, אל תשפוך דם. והוא מקבל אותו, ברוך השם אלוהי ישראל ששלחך, ברוך תעמך, ברוכה את שקליטיני מבו בדמים. היא קלטה את העניין, הוא קלט אותה, יש ביניהם שדר מאוד טוב. וכאילו הכל טוב, אפילו ההיסטוריה הסכימה איתם, אלוהים הסכים איתם. Okay. ובסוף, רק ביקורת קטנה יש, ועל זה כתבתי, שבכתיב הקרי שבתנך נפלה ליוד. וקוראים לה אביגל ולא אביגיל. Okay. וזה לא ויש פה רמז סופר, דקיק ש... של חז"ל, אופה גברת את אשת איש. לא מדבר, גם רמזים עדינים וצנועים, הם לא במקום בסיטואציה הזאת. ואני אוהבת את זה, אני אוהבת את העדינות הזאת, את הסיפור העדין שיש פה. ואני דווקא פתאום עכשיו תופסת לי עמדה שנייה, אחרי שאמרתי שזה לא מוסרי, ואני אומרת כל הכבוד לפמיניסטית הזאת, שלא נשארה עם הנבל, ועשתה את מה שהיא רוצה, ובחרה לה את הדרך שלה, וחצבה אותה בעצמה, והשיגה את מה שטוב לה. אז אני לא בטוחה שהכתוב לא חושב כמוך, אני לא בטוחה שאני לא חושבת כמוך, אבל לחכמים יש להם, אני אוהבת את הגבול העדין שהם, הכל בסדר, תאמיני לי, התחתנה, ילדה לו בן, מאז חיו באושר ואושר, חוץ מיושיו לו עוד כמה נשים, כן? אבל נניח, הם חיו באושר ואושר, אבל נפלה ליוד, והיוד הזאת זה כמו איזה פנינה קטנה, היא חסרה בשרשרת, משהו שם לא שלם. יפה. ובתור שומרת הלכה, אני אוהבת את זה. אוקיי. טוב, עמיחי. כן, אני חושב שמה שמדהים בדמות של דוד, זה בקריאה ככה, עבר שנים אז שקראתי את הפסוקים האלה לראשונה, וזה מדהים אותי כל פעם מחדש, היא חוסר הסטריליות שלו. אנחנו אוהבים לדמיין את מלך ישראל, את הדבר המושלם הזה, כי זה משהו נקי מאוד. ודוד, כמו שהוא מסתבר בתנך, הוא באמת דמות מתוך משחקי הכס. ממש. לטוב ולרע. ממש כך. חוץ מנזג האוויר, זה ממש עלילה של משחקי הכס. לחלוטין. החורף פשוט אף פעם לא מגיע לישראל.
כן, זה גילוי הרעיון פסיכוטי, ודוד גם המקום שהוא יוצא ממנו, כן, השושלת היוקרתית שלו היא שושלת של גילוי הרעיון גמור, כן, הוא מגיע מתוך רות שהיא מואביה, השם הזה מואב, מאב, מתוך גילוי הרעיון של לוט במערה עם ביתו, דרך יהודה ותמר, שהיום היה נסגר בטח בפוסט זוהם בפייסבוק של תמר, שאתה מסבירה מה עולה ליהודה, וכנראה הוא היה יוצא מהחיים התנכיים לאלתר. זאת אומרת, יש פה המון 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 דברים, ודוד יוצא מתוך הנקודה הזאת. כלומר, שום דבר שהוא לא עושה הוא לא טהור, הוא לא שלם, הוא תמיד עם איזשהו לכלוך, עם איזשהו חספוס. התחלתי לדבר על הפוליטיקה. אני רק רוצה, ברשותך, אני תמיד ככה אוהבת לצטט משהו למי שלא קרא ולמי שעוד לא בתוך הסיפור הזה. פרק אפ"ו שמתואר איך דוד מגיע למחנה של שאול באישון לילה ושאול ישן, כן? והחניף שלו לראשו, ולכאורה יש את האופציה להרוג אותו ולחסל אותו, והוא לא עושה את זה. אבל הוא לא מסתפק בזה שהוא לא עושה את זה, הוא גונב לו את החנית ואת כלי המים. כלומר, הוא עוקץ אותו. הוא עוקץ אותו, הוא עושה מעשה שהוא אמיץ, תמים, טיפשי וצדקני גם יחד. בדיוק, ממש כך. נכון? זה מה שיפה בו. כן, זו תמונה נהדרת, כי דוד באופן עקרוני משתדל לעשות ההפך ממה שנצפה שהוא יעשה. בצורה שהיא צריכת להיות לפעמים קצת מעצבנת. כלומר, תהרוג אותו כבר, כן? זה הרגע הזה שאתה יושב מול המסך ורואה את הרגע שיצא לחסל את הסיפור, ולא. יש פה טוויסט. ואני חושב שזה גם חלק מהעוצמה של הדמות הזאת, שהוא מסוגל לעשות את ההחלטה הזאת. אני לא מכיר אף בן אדם אחר שהיה פעמיים... הוא לא יגיע לקסם מלוכה על ידי זה שהוא יהרוג... ישפוך דם. ישפוך דם, דמו של המלך הקודם. הוא שפך דם, הוא יכול לשפוך דמים אחרים, אבל לא לשפוך את דמו של מי שהוא רוצה לתפוס את מקומו. מה שמדהים פה שהוא, בכך הוא מתיר את דמם של הרבה אחרים, כי הרי שאול יוצא במסע רצח בגלל דוד, שכולל את הטבח בכהני נו, וכולל רציחות אחרות, כלומר, בזה שהוא לא רוצח את שאול, הוא גורם לרציחתם הישירה של רבים אחרים. זאת אומרת, זה גם מעשה מאוד בעייתי. כן, חברים יקרים. אני לא יודע את זה, אבל... לאון הגעיתם, כאמור בשמואל א', מי שרוצה תיכנסו עכשיו ל-929, אתם יכולים לקרוא את הפרקים של השבוע האחרון, את הסיכום השבועי, את מה שכתבו שלל הכותבים. תודה רבה לכם, חיות הדויץ' ועמיחי חסון, תודה רבה.